הדעה הרווחת היום היא עדיין שתראי איך את מתלבשת, ולא תראי איך אתה מתנהג. כשמדברים על הטרדות מיניות, נוטים להאשים את הקורבן. כל בחורה שחוותה הטרדה, חוותה גם את השאלה, מה לבש? לי יש עמדה ברורה בנושא שאין שום קשר בין לבוש לבין הטרדה, ועניין אותי לשמוע מה אנשים ברחוב חושבים על כך. אני חושבת שהטרדות מיניות זה דווקא על איך שהבן אדם עצמו מתנהג. לא דווקא איך שהיא מתלבשת, היא יכולה להתלבש איך שבא לה. בן אדם שהוא מטריד, הוא מטריד, זה לא ממש משנה את מי הוא יטריד. בחורה שלבושה בצורה פרובוקטיבית יכולה למשוך יותר מבטים, אבל הטרדה, למה היא צריכה לחוות הטרדה? יש קשר להטרדות מיניות וללבוש. זה מגרה גברים, ובצדק. זה לא בסדר, אבל זו המציאות שלנו. אנשים שמרשים לעצמם להטריד, מה שהם אוהבים זה להרגיש את הכוח שלהם על מישהו שהם מטרידים, וזה לא משנה איך הוא לבוש. אף גבר לא יכול לבוא ולגעת בה בגלל איך שהיא לבושה, גם אם היא תצא עם תחתונים וגופיה. בחורה לא יכולה להתלבש איך שהיא רוצה, וזה גם בעיה שהבנים חושבים ככה. צריך לחנך את הגברים בעיקר. שילמדו יותר לשלוט בעצמם, ולא אם רואים בחורה של לבושה טיפה יותר כאילו חשוף, אז לא דווקא להתאפל עליה. כאילו לא להתאפל בכלל. הורים רבים נוטים לחשוב שאם תתלבשי ותתכסי, תהי מוגנת מפני הטרדה. אבל בתכלס, האם ג'ינס וחולצה ארוכה הם באמת מה שיגנו על הילדה שלכם מפני הטרדה? להורים יש איזשהו משהו להגיד ללבוש שלי, רואים לי כאן ושם, ואני פשוט מחליפה חולצה. הם לא מוכנים לתת לי להיות לבד ברחוב, וזה לא משנה מה אני לובשת. אמא גם צריכה לשמור ולדבר הרבה עם הילדה, לפני שהיא יוצאת מהבית. אבא שלי עוד פרסי? בחיים לא שמעתי ממנו ביקורת על זה שאני הולכת עם חשוף. בת צריכה להיות צנועה ולשמור על הלבוש שלה. אני חושבת שבנות צריכות להתלבש איך שהן רוצות ואיך שהן מחליטות עליו, לא איך שהחברה אומרת להן. אחרי התשובות ששמעתי, ישבתי לשיחה עם יובל, פעילה פמיניסטית ששיתפה אותי בסיפור האישי שלה במטרה להעביר מסר לאנשים שעדיין חושבים שיש קשר בין לבוש להטרדות מיניות. על בשרי אני כבר יודעת שאין שום קשר בין הלבוש שלי להטרדות מיניות, כי עברתי את זה כשהייתי עם פיג'אמה ועם פוך, ועברתי את זה כשהייתי עם שורט וגופיה. התחושת מועקה הזאת שאין לך באמת עם מי לדבר, כי את מרגישה שאולי לא הייתי צריכה להתלבש ככה, אולי לא הייתי צריכה להסתובב באזור הזה, כי מה שחווית זה אשמתו של מי שעשה לך את זה. זה אשמתו בלבד. לא משנה איך התנסחת, איך התנהגת ואיך רקדת, אין לזה מקום בכלל בשאלה של למה זה קרה לך.